נכנסים ויוצאים בו, והשם הנכבד ניצב עליו. זה אומר שמבחינה ישר, אם מסתכלים את המגדל ישר כלפי מעלה, זה בדיוק אומר שאתה שומע. נכון. ואז בעצם למעשה הוא יוצר באמת כל הרעיון שאתה אמרת, של אקזיס מונדי, של ציר העולם. זה הסולם, הסולם הזה הוא הציר של העולם. זאת הסיבה שמכל הדורות אנשים נאבקים על מקדשים, כי המקדשים הם המקום שמחבר שמיים וארץ, ובעצם זה המקום של הזרמה. ולכן בעצם מה שאומרים לנו כאן, שהסולם הזה עומד בבאר שבע. אז עכשיו שנייה, נשמח בשמיים בפתח שהמלאכים נכנסים ויוצאים בו, והשם הנכבד ניצב עליו, ולכן ידע שבאר שבע הוא שער השמיים טוב לתפילה. זה מדהים, זה כאילו מדהים. אז לכן אני אומרת שכאילו בעצם הוא בית המקדש, הוא בית אלוהים. כלומר, יש לנו שני דברים, יש לנו את שער השמיים, שהוא מתחיל ברגלי הסולם, יש לנו את בית המקדש שהוא בית אלוהים. אני אומרת שכאילו, אם מדייקים כרגע בכל מילה שהרמב"ן אומר, בכלל מדייקים בכל המיתוס הזה. וכמו שאמרתי, מיתוסים נועדו שישובו וידרשו אותם, וגם יפעילו אותם בצורה חיובית בתקופות מאוחרות. כי בכל רגע ורגע אנחנו פרשנים. שבפירוש שלנו אנחנו יכולים להטות את המציאות לפירוש שהוא יכול להיות פירוש מיטיב, ולפירוש שהוא יכול להוביל לדברים כאוטיים. ופה לב הכאוס, כאילו איפה שהקדושה נמצאת, תמיד נמצא לב הכאוס. כל המדרש הזה של דוד, שהאוקיינוס רוצה להציף את העולם, הוא דווקא בגלל שאיפה שיש יצרי הקדושה, עלולים לבוא יצרי הכאוס. למה? כי בגלל אם יצרי הקדושה חזקים מדי, אז אני יכול בעצם להתפנט מהקדושה ולהאמין שקדושה יכולה לזרום לעולם בלי מוסר, בלי אתיקה. כי היא מעבר לזה, היא מעבר לטוב ולרוע. ואז יכולים לקרות גם דברים שאנחנו גם עדים להם היום. אני רוצה שני דברים קטנים. הסיפור של המיתוס הזה של הים שרוצה להתפרץ, הוא קיים במקרא, כן? כן, ברור. בירמיהו, כן, חול שם את הגבול לים, חוק עולם על יעברהו, ואיוב אומר, הים אני מטלין כי תשים עליי משמר, כלומר, הים... זה לא מקרה שדווקא זה איוב, כי זה גם המסורת של הקדושה הנומינוזית, שרודופוטו מדבר עליה, שזה בעצם תמיד הסכנה לקדושה שהיא מעבר למוסר, היא מעבר, אם משתמש בביטוי של ניטשה, זה מעבר לטוב ולרוע. לכן כאילו הקדושה, לכן כמו שבבריאה צריך לרסן את כוח הבריאה. זאת הבריאה, כלומר, השלבים שאמרתי שפסוקים של בריאה, שמסתיים ומגביל אותו. זה מה שמגביל את איוב בעצם מתלונן כי הוא לא פגש את המוסריות של אלוהים, ואז אלוהים נותן לו תשובה. אני מראה לי את העולם. בדיוק. כאן אנחנו בעצם, ואז בעצם אנחנו שומעים שככה בעצם, אם בעצם אנחנו שומעים שהסולם הזה עומד בבאר שבע ושפרו מגיע עד בית המקדש, אז יוצא וירא ויאמר מה נורא המקום הזה, והאבן אשר שם מצבה לא במקום שכיבתו הקים אותה, שהרי באר שבע איננו בית אל, והוא בבית אל העמיד אותה, ולשם חזר בשובו, שנאמר קום עלי בית אל ועשה שם מזבח. אבל הקים אותה כנגד השיפוע במקום שראש הסולם עומד, שקרא אותה בית אלוהים. לדעתו של רבי יוסי בן זמרה, לוז היא ירושלים שקראו בית אל. כלומר, הרמב"ן, בגלל שהוא גם כן פשטן, הוא מבין את הקושי של הפירוש הזה. ברכת רבי אליעזר, לא אכפת לו, הוא כאילו עשה את הכל ובעצם קבע את זה שזה ככה ושזאת תהיה רמויה. עכשיו הרמב"ן ממשיך ומסביר שדעת רבי יהודה הוא שזה הר המוריה, והנקודה במקום הוא הר המוריה, ובכל מקרה הוא מיישב בסופו של דבר בין כל הדעות האלה, ובסופו של דבר כמובן גם מביא את הדעה של רבי אליעזר. אז בסופו של דבר הרמב"ן אומר, הנה המדרשים כולם, אף על פי שיש ביניהם חילוף במקצת, כולם יודעים שקפיצת הארץ הייתה ליעקב, בלכתו מבאר שבע לחרן, וברצותו לשוב להר המוריה. זאת אומרת, יש לנו פה איזה סיפור קדושה מאוד מאוד חזק של ירושלים. קדושה של ירושלים באה בהתגלות, ומיד יעקב קובע גם את הפולחן. אז הסיפור פה, סיפור של יעקב, אין התפרצות של כאוס. יש איזשהו סדר, יש איזושהי משמעת, ויש את הפולחן, ויש את הקשר לסיפור העקדה, וזה בעצם הסיפור הגדול של ירושלים. בעצם אני אמשיך את זה קצת, אם אין לכם פה שאלות. אז
אז למה בעצם אמרתי את העניין שלה? אם אני מחברת את העניין הזה לעניין של המוסר, אז בעצם למה בעצם יש לנו את העניין הזה של שבע? למה לבאר קוראים שבע? ולמה היא מופיעה 7 פעמים? ולמה בעצם הבאר הזאת היא הבאר שתצא מהמקדש ביום האחרון? אז אני חושבת שאם אנחנו מחברים את זה דווקא לפרקי הזוהר שלמדנו שבת שעברה, לא בפרשת השבוע, אבל ראינו שהבאר תמיד בספר הזוהר, בדרך כלל נביא עוד קטע מהזוהר הזה, שהבאר היא תמיד בעצם סיפור של התגלות. הבאר היא כאילו המקור. היא המקור, ובעצם מה הבעיה בקדושה? כאשר אתה מתחבר למקור הראשון, ואתה מרגיש שאתה לא רוצה סולם. זה שבעצם שני הדברים הגדולים שיש לנו בפרשה. בפרשה שלנו יש סולם, שזה קו אנכי, שזה אומר, אתה בעצם יש לך מדרגה אחרי מדרגה אתה עולה. זה הסולם. הבאר זה משהו כאילו שהוא עמוק, שאתה יכול, אין בזה ממצאים, זה רק תחושת מקור. החיבור בין שני האלמנטים האלה של הסולם ושל הבאר, הוא שבעצם, כמו כשאני מגיע לתודעת מקור, אני מוציא סולם, יש הדרגתיות של פיזור הקדושה בעולם. והסולם הוא הדרגתיות. מבחינת התפיסה היותר קבלית, הסולם הוא גם המוסר, הסולם הוא בעצם אפשר גם לקחת קפה אם אתה רוצה. אחרי אתה עושה קפה. אז זהו, זה הסיפור. אני עושה כאן איזשהו דרש מסוים, כי יש משהו מאוד חזק בפרשה הזאת, מופיעים בה שני צירים שונים של הקיום האנושי. הציר האנכי, שזה הסולם, והציר העומק של הבאר. כמובן אפשר גם להגיד שזה זכרי וזה נקבי, שכמובן זה מעשה הרבה בזוהר. אפשר גם לקשר אותם בצורה מאוד גדולה ולהגיד שזה הזמן הליניארי. הליניארי זה הסולם, והזמן המחזורי זה הבאר. אפשר גם להגיד, כמו שבעצם כבר ממסורת המדרש, וגם בעקבות הרמב"ם במורה הנבוכים וכולם, להגיד שהסולם, שאומרים מה זה מלאכי אלוהים עולים ויורדים, שהוא יראה לו את השלטון, שדווקא הסולם הוא ההיסטוריה. זה גם גישה מאוד יפה, כי בעצם למעשה ההיסטוריה מאוד לינארית באופי שלה. ציביליזציה עולה, ציביליזציה יורדת. אז בעצם כאילו אלוהים מראה ליעקב את מהלך כל ההיסטוריה, הוא מראה לו שיש עמים שיעלו ויש עמים שירדו, וזהו. זה הגישה היותר, בוא נאמר, היסטורית. לעומת זאת, הבאר זה ההסתכלות על הזמן, על העתיד המשיחי, על משהו שהוא מעבר להיסטוריה בכלל. זה הזמן המחזורי, כאילו, שהוא בעצם טרנסצנדנטי למציאות. אבל מצד שני, הבאר באותה מידה היא הכמיהה לקדושה ולרוח הקודש, והיא גם המקור לסכנה של ההתפרצות של האוקיינוס, של הכאוס, כאילו, כי אנחנו לא יודעים איך למשמע את הבאר. אז בפרשנות של רבנו בהאי, שהוא גם אחד מגדולי תלמידי הרמב"ן, אז הוא גם הולך לכיוון הזה של הבאר, והוא בעצם מוסיף כמה דברים נורא נורא יפים. הוא בעצם נורא מדגיש את זה, איפה זה קטע מזה? אז הוא בעצם אומר שהוא בעצם מחבר את הסולם הזה, הוא מחבר אותה בעצם למעשה לשתי דברים. או שאתה מחבר את זה בעצם להבנה ההיסטורית, או שהוא אומר שבעצם לפי שיטת הרמב"ם, הסולם הוא גם בעצם ההישגים התודעתיים של הנבואה. שעוד פעם יש לנו כאילו עלייה וירידה. שזה מזכיר לנו שלפי שיטת רבי אברהם אבולעפיה, או נגיד שהוא גם מפרש את הרמב"ם, העולים ויורדים זה החיבור בין המאמץ שהבן אדם עושה כדי לעלות לאלוהות, ובין המאמץ שהאלוהות יורדת אל האדם. כלומר, זו נקודת המפגש. למה זה חשוב? בגלל שבעצם יש כאן איזה מודל של מגע עם הקדושה, שהוא מגע שהוא לא מחריב. יש כאן איזה ניסיון ליצור מגע עם הקדושה. אם אני לא ברורה, אז תפסיקו אותי, אבל אני עכשיו תכף אעצור, רק רציתי להגיד שבעצם יש תמיד את הסכנה שבמשיכה למגע עם הקדושה אנחנו יכולים ליצור חורבן בעולם. וכאן ברעיון שיש עלייה מצד האדם וירידה מצד האל, אז כאילו יש איזושהי הדדיות שיוצרת גם את הריסון או את המשמעת. אולי גם חיבור באמצע הדרך. חיבור באמצע של הסולם. וגם שוב נדברת, העניין הזה של הסולם זה כאילו כמו בוא נגיד, בוא אפילו נדמיין דימוי כזה, כאילו שיש לך מטוס,
וכשהמטוס נוחת אתה בכל זאת מוריד מדרגות כדי לרדת לקרקע. אז כאילו נגיד שכל המטוס הזה זה הקדושה, ובעצם אני עושה, ברגע שאתה בא להנכיח קדושה במציאות, אתה מוציא מהמטוס מדרגות ואז אתה יורד. המדרגות האלה זה כביכול השפה, זה המוסר, זה שכאילו אין לנו כאילו מצבור כאילו חסר שם, נומנו הזה של הקדושה, שיכול לפרק את המציאות וגם יכול להיות לגיטימיות לחוסר המוסריות שלי. וכאן הבעייתיות הגדולה, ולכן תמיד שמופיע מיתוס של קדושה, מופיע מיתוס של כאוס. ובאמת השאלה איך אנחנו מצליחים כאילו לקחת את זה ולא לפרק את המציאות. עכשיו, זה דווקא מאוד מעניין שאנחנו יכולים לטעון שדווקא דחף הפולחן זה מוזר וכאילו ברגע הראשון זה לא נתפס לנו טוב בראש. יש לנו כאן שני דחפים שונים, הדחף של הפולחן והדחף של ההתגלות, ואנחנו יכולים בטעות לחשוב שדחף הפולחן הוא הדחף הבונה והמרסן והממשמע, ושרק דחף ההתגלות זה הדחף כאילו של הדברים כביכול הקדושה כביכול ללא מעצור, אבל זה לא נכון. לפעמים דחף הפולחן הוא דווקא הדחף שמפרק את המציאות. זו נקודה שנורא חשוב לי להגיד אותה. תגיד. בהמשך של זה, ובהמשך של זה שדרש אחר כאילו, אבל הוא כן נוגע לאותו רעיון שהרגליים הם בבאר שבע. באר שבע זה אברהם, נכון. ואברהם זה חסד, באר זה משהו שנותן ושופע. שהקדושה באה במקום שהבסיס שלה הוא חסד, היא יכולה להיות קיום והמשכיות, ובירושלים היא סמל דווקא של הפולחן אולי. היא סמל של הקדושה של ממדים אחרים של המקום של הקדוש. מזכירים פה שהבסיס חייב להיות חסד, הבסיס הוא חסד, הוא באר, הוא שפע, הוא אברהם, כל זה. הוא גם, יש פה גם, זה מאוד יפה, זה בדיוק מה שרציתי להגיד, שאנחנו בעצם לוקחים את זה עכשיו למיתוס עכשווי. והמיתוס העכשווי, אתה בדיוק לא היית, אז אנחנו בדיוק לוקחים את המקסימום של המשמעות של רגליה. אז קודם כל, אני אומרת, קודם כל דווקא באר זה גם התחלת האותיות הראשונות של השם אברהם. שנית גם הצניעות של אברהם אבינו ושל יצחק, שזה בעצם הצניעות שלהם, זה שהם חופרים בארות ומרועי צאן. הם חופרים בארות ומרועי צאן. הם כאילו לא מתעסקים, כאילו אין להם צבא ואין להם, הם כאילו בעצם אנשים שהם עוסקים בצניעות של ההתגלות ובצניעות של הפולחן. מה שאתה הוספת על החסד זה ממש נפלא, חסד ודין. גם אברהם יצחק ביחד זה חסד ודין, שזה יכול ליצור את המזיגה של לגעת בדברים בממד הנכון, בלי לשבור אותם, בלי לפרק אותם. אבל אני חושבת גם בעיקר המודעות ליציבות, כי אם בן אדם משאים סולם על מקום רעוע, הוא ייפול, כי סולם הוא מטבעו משהו שכולו כמעט עומד באוויר. זה מאוד קובע איפה אתה שם אותו ואיך אתה משאין אותו. אז אם רגלי הסולם לא נכונות, אם אין לך את האהבות, אז אתה לא יכול להתעסק במלאכים. וכרגע אני חושבת שכאילו יש איזו נקודה של התבוננות מהצד, שהפריפריה גם יכולה לספק, וגם יכולה להעלות שאלות, כמו שאלות האלה של עוד מישורי קדושה, איפה הם נמצאים, איפה מישורי קדושה נוספים נמצאים. מה היום האחרון שאנחנו רוצים לראות לנגד עינינו, איזה באר אנחנו רוצים שתהיה במקדש, כשאנחנו בעצם עכשיו מה שגם לגבי המפגש, אמרת שקדושה יורדת והאדם עולה. וגם בבאר עצמה, כשבן אדם משליר דלי, אז יש איזו נקודה שהבאר היא לא, אתה לא רוצה שהיא תעלה עבודותיה, אלא הבאר היא צריכה להיות לא מדי נמוכה, והבן אדם זורק את הדלי, והמפגש הוא איפשהו באמצע, וכל מה שכל הדרשות על עוזר דלים, כאילו, הדלי זה הדלות כאילו שלנו, כאילו המים עולים לקראתנו קצת, ואנחנו דולים את ה... אבל זה בדיוק מה שעשה דוד המלך הרי. הוא הרי חפר את השיטים, לפחות לפי המדרשים, ואז המים עלו יותר מדי, ואז הוא היה צריך להוריד את המים לגובה נורמלי, בכדי שמצד אחד הם יפרו את העולם, מצד שני גם לא יהיה יבש מדי. זאת אומרת, אחר כך הוא זרק את האבן או משהו כזה, אני לא כל כך זוכרת. דיברנו על זה בדיוק לפני שנכנסת, אז אמרנו שבעצם יש כמה מסורות לאבן השתייה. אחת היא המסורת הגדולה הזאת שעכשיו ראינו אותה, המסורת של יעקב. השנייה היא המסורת שהיא מופיעה בעיקר בפרקי רבי אליעזר, וכל המדרשו של הרמב"ן דן בה. והשנייה זה המסורת של דוד המלך, שדרך אגב מעניין שהמסורת של דוד המלך, רבי יצחק סגי נאור דן בה. אז כאילו בעצם יש לנו פה שני בתי מדרש בפרובנס ובספרד, שפה שמה מאוד דנים הרבה במסורת של דוד המלך, בגלל מה שסיפרתי לכם על האבן הפינה שכותבים עליה.
כי בעצם רבי יצחק סגי נאור, מההתעסקות שלו בעצם השפה מתחילה לייצר עולם, בעצם הוא מתעסק יותר במסורת של דוד. שככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, על ידי שפה, מילים. בדיוק, אבל הרעיון הוא שבעצם, קודם כל, למה יש את הציפייה הכל כך חזקה לראות מים בבית המקדש בירושלים? מעבר לזה שלא היו מים במקדש, ושמקדש בלי מים הוא מקדש שמאוד קשה לו להתנהל. כי כל הפולחן, כל הקורבנות, לכל דבר, ההתארויות, הטבילות, לכל צריך מים. והמקדש בירושלים היה בלי מים, ולכן כל דבר, היו מייבאים אליו מים בהמון ריטואלים ובהמון תהליכים. אין איתם. סלע איתם. נכון, זה גם המיתוס, נכון, גם המיתוס של סעיף סלע איתם קשור לזה, בלי אבל אחת הסיבות היא שבעצם למעשה אני חושבת שכאילו, אחת הסיבות היא כמובן שבחשיבה המקראית היה רצון לייצר התאמה בין המקדש לבין גן העדן. גן העדן זה הדבר הכי טוב שיכול להיות במציאות, וגן העדן זה גם היה באמצע העולם, וגם על המקדש אומרים שהוא באמצע העולם. אז בעצם על ידי זה מקשרים בין שלושת הקצוות של בריאה, התגלות, פולחן, ואחר כך גם גאולה. אז גן העדן זה מקום של בריאה ויש בו מים ועד עולה ומשקה מהאמצע, זה הכל כאילו סיפור של מים. עכשיו, כשבן אדם מתחיל להיות דתי, או מתחיל להיות אדם שהולך לדרך דתית או לדרך מיסטית, תמיד יש את החרדה שאם אתה תהיה דתי, אתה בעצם תהרוג את הדת. כי זה הסכנה של ריטואל. הסכנה היא שהריטואל הוא עצמו, בסופו של דבר, יקבור את הדת שהוא רוצה להגיע אליה. ולכן אנשים תמיד ניסו למזג בין גן העדן לבין בית מקדש. כלומר, זה מראה את הכמיהה שאני גם אקיים את המצוות, אני גם אקיים את הפולחן, אבל זה לא יהיה סטטי, כמו אבן נוקשה, זה יהיה שמח, כמו גן עדן. בית יער הלבנון. מה? מקדש נקרא בית יער הלבנון, שהוא היה פורח, מלבלב. נכון. אז כאילו אני חושבת שזאת הסיבה, ואז בעצם למעשה כשדוד המלך מערער את כאשר הוא חופר, הוא רוצה לברוא את העולם, לברוא את בית המקדש, הוא מעצבן את האוקיינוס, והאוקיינוס מתפרץ ורוצה לבלוע את העולם. למה? תמיד כשבן אדם בא לעשות אקט של קדושה, הוא מסתכל בזה שהוא יפעיל את הכאוס. יש לזה שתי סיבות, לא הסיבה רק בגלל שכביכול כשאני באה לעשות מעשי של קדושה, היצר הרע יתעצבן עליי, ואז יהיה לי קשה. זה ההסבר היותר כאילו מוסרי קלאסי, יותר מצומצם. זאת אומרת, כשבן אדם בא לנו לעשות מצווה טובה, אז בדיוק באותו רגע הוא יגיד, וואו, אבל לא ישנתי מספיק, החודש אני חייב לחסוך, כל מיני דברים שיגרמו לו בסוף לא לבצע את המעשה הטוב שהוא חשב עליו. אז זה כאילו קדושה וכאוס. אבל בסיבה יותר עקרונית זה מה שנתתי קודם. כשאנחנו כאילו פותחים קדושה, תחושה של התגלות, תחושה שאני מחובר למקור הראשון של הדברים, וזו תחושה שהקדושה נותנת, אנחנו תמיד מסתכנים שהבן אדם מתחיל לדהור בדלק מלא, בכביש ללא מעצורים, כלומר, מה שאמרתי, בתחושה שהוא מעבר לטוב ולרוע. כי זאת אחת הסכנות שנלוות לאיזשהו היפנוזה ולאיזשהו תחושה כזאת של קדושה שמשקרת ומלשון להיות שיקור ומאפנתת את האדם. כמו דש, זה נשמע קצת. אני רומזת לזה בין היתר, כן, אני רומזת לכל מיני תהליכים שקורים עכשיו בעולם. אני רומזת לזה בגלל שבעצם אחד הדברים הבסיסיים שרואים זה שכאילו האדם נכנס לביטחון שאין צורך הוא מרגיש שהוא יכול להעמיד כללי אתיקה חדשים, או בעצם חוסר אתיקה, או לחזור לאתיקה של המאה השביעית, או כל דבר אחר. אבל גם היהודים יכולים ללקוט בזה בדיוק באותה מידה. זאת אומרת, כאילו, אנחנו צריכים להבין שבית מקדש זה לא במקום, הקדושה המוסרית היא גם אפילו מעל הערך של להיות בבית מקדש בנוי. זאת אומרת, יש סולם ערכים ברור לקדושה, ויש משהו שמבלבל. במקום הזה יכולים להתבלבל. מה אתה אומר? הנביאים... אמרתי שחשבתי על רשב"י שיוצא מהמערה ששורף את האנשים. זה גם כאילו, הוא לא יכול להכיל את זה שאנשים קיימים בקיום נורמלי. ואנחנו יודעים גם, יש אנשים שהם כביכול יכולים לשרוף את עצמם, מרוב שהם רוצים כל הזמן לבעור. נכון. תגידי, איך ההתייחסות שלך לנביאים מהמקום שעכשיו דיברת עליו, שאתה מאבד מעצורים, שאתה
הנבואה בישראל היא תופעה מאוד פרטיקולרית, בגלל שמה שמיוחד בנבואה, אם קודם הזכרנו גם את הכהונה וגם את הקדושה, אז מה שמיוחד בנבואה בישראל זה שהנביאים רצו ודרשו לנסות לשלב בין הערכים של קדושה לבין ערכי מוסר. זה אם אנחנו מנסים לקחת את כל הנבואה, בין אפילו אם זה הנבואה הקלאסית, לנבואה המאוחרת, האפוקליפטית, ולהגיד מה מתמצת את כל הנביאים, ואיך הנביאים הצליחו, איך בעצם, הרי הרבה פעמים ההיסטוריונים הגיעו לדעות שלא דווקא תמיד מגובות במחקר, שבעצם כביכול הנביאים הם בעצם, טוב אני לא אגיד את זה עכשיו, זה יהיה ארוך מדי, אבל הנביאים הם אלה שבעצם מסוגלים לבוא לכהנים ולהגיד, ערכי המקדש הם לא מספקים אם הם לא צמודים לערכי מוסר. אני כרגע עושה את זה סיכום מאוד מאוד קצר. תגובה למיכה גודמן, אני רוצה. דרך אגב, זה טעות לחשוב שהנביאים מתנגדים לכהונה או למקדש פרסה כשלעצמם. הם לא. הם רק טוענים שערכי הקדושה והמוסר הם נמצאים במקום גבוה יותר מאשר המקדש כשלעצמו. ולכן גם הם מקוממים עליהם את המלוכה, ולכן ירמיהו בסוף נזרק למור בחצר המטרה, לכן זכריהו נרצח, ולכן מיכה, וכל הדברים שקורים. עמוס מגורש. אז מה בעצם הנביאים דורשים? את אותה דרישה שמותר לנו גם לדרוש היום. זאת אומרת, קדושה שבאה עם מוסר, והיא כאילו מארגנת את ההתייחסות לבית המקדש, ולא בית מקדש שמארגן את המוסר. זה פשוט שתי דברים שהם כאילו בעצם שתי מתודות מאוד חשובות. ומה שמאוד יכול להיות הוא שבגלל שהיום אנחנו חיים בעולם כל כך מודרני ופוסט-מודרני, אנחנו עלולים גם בעצם לשכוח זה לא רק את הערכי, אני אפילו לא מדברת עכשיו על ערכי המוסר הפנימי של הקדושה, כמה קשה להגיע אליהם, כמה קשה להגיע להלכה ההתגלותוניסטית, אבל כמובן לערכי המוסר החברתי. אז זה בכל זאת מנקודת המבט הזאת. שנייה להבין כי יעקב, להתמקד ביעקב, לא מעכשיו, שאלה, מה היחס בין יעקב, שאבותיו חפרו את הבארות, שהוא באמת, הוא מגלה את הבאר, הוא לא חופר, הוא בא, וזה שוב מזכיר מאוד את התמונה של אבל יש אבן שסותמת את הבאר. הפקק, זה הפקק שדיברנו עליו, גם מסיר אבן מפליץ לוחית. נכון. אז הוא דווקא, א', מה היחס שלו בין זה שהוא חי על התגלות והוא לא חופר, ובין זה שהוא לא מפחד, יש אמרה שמפורסם, להודיעך שכוחו גדול. כולם מסתכלים, לא מזיז לו, הוא מזיז את הפקק של העולם, במובן מסוים. יש לנו משיקה ובכי, יש שם... יש שם כמה דברים נורא יפים, אבל אני רק רוצה להגיד, לא הספקנו להתייחס אליהם, אבל יש הרבה מוטיב של 3 בפרשה שלנו, שמתחיל כבר בפרשה הקודמת. רק אני אגיד את זה בקיצור. נסגיר שבפרשה הקודמת יצחק אבינו חופר 3 בארות, עסק ושטנה, והאחרונה שנקראת רחובות הנהר, שהיא מייצגת את המקדש השלישי, שכרחיב השם לנו ופרינו בארץ. היא גם מייצגת בשונות הקבלית את בינה, אז היא מייצגת בעצם את הערכים האלה של החסד. מעניין שרבנו בחייא שהוא מקשר את זה ואומר כאילו שקם 3 הבארות גם נזכרות אצל יעקב אבינו, שבעצם מעניין שהוא אומר היכל אדוני, היכל אדוני, היכל אדוני המה. אז הוא אומר שדווקא רק על המקדש האחרון, זה רומז ל3 המקדשים. והיכל אדוני המה זה כאילו רק הוא יחזיק מעמד. כאשר בעצם אתם צריכים להבין כמה זה היה מרכזי בימי הביניים, לדון בנושא של המקדש השלישי. ובעצם המקדש השלישי ייצג את הרמה של הגאולה, זה לא כאילו מנקודת המבט של הציונות ומדינת ישראל. בגלל מסעות הצלב אולי, לא? מה? אולי בגלל מסעות הצלב? מסעות הצלב זה אפילו שלב יותר מוקדם. התייחסתי לזה, זה נכון, כאילו כל הסמלים של ירושלים שלמה לעולים, וזה מאוד נכון. אבל רגע, אני רוצה לחזור למה שאתה שאלת. אז לגבי זה גם אמרו ש3 עדרי הצאן, זה גם יכולות להיות כל מיני דברים. אם זה במישור הישראלי, זה כהנים לוויים בישראל, ואם לא, זה בעצם כאילו גם כן מייצג את אומות העולם. עוד פעם, האבן שעל פי הבאר, היא יכולה להיות האבן שהיא בעצם החסימה ההיסטורית, המשיחית בעצם, ויעקב מוציא את האבן. אבל בעצם למעשה כשיעקב מוציא את האבן, יוצאת משם רוח הקודש וכולם שותים מזה. כלומר, אין כאוס. לכן אמרתי, המסורת הזאת מנוגדת למסורת הדוידית. זה כאילו יש מסורת יעקבית ומסורת דוידית. כשהוא מוציא את האבן, פשוט יש רק חסד בעולם. לפי השיטה של רמב"ן ורבנו בחייא, שמסתמכים על כתר רבי אליעזר,
זה בגלל שזה הבאר השביעית. אני ניסיתי לקחת את זה ששבע, לפי הקבלה, זה המוסר. מעל לזה, זה כאילו המידות האלוהיות, שהן כאילו מעבר לכל התגלות, העין, היש, אתה לא יכול לגזור מזה עדיין טוב ורע ומוסר. השבע זה כבר המוסר, חסד, דין, רחמים, זה כבר המוסר. אז לכן אמרתי שהבאר של הקדושה הגדולה של בית אל היא בעצם באר שבע כביכול שומרת עליה, נכון? זאת הטיה באר שבע איתי, כולם יגידו שזה שיעור שנלמד בבאר שבע. בסדר, מותר לפעמים להיות אישיים, כי מעבר לכל זה, זה בסדר. בהקשר של באר שבע והמיתון הזה, הדבר הראשון עוד לפני הנביאים זה אברהם אבינו, שאלוהים מתגלה אליו, כשהוא רואה הכנסת אורחים, אם ניקח את זה כסמל לחסד או למוסר, הוא אומר לאלוהים, אל נא תעבור מעל עבדיך, הוא משעה את אלוהים, הוא עושה את הכנסת אורחים, כן, מקבוצות כל המדרש של גדולה קבלת... נכון. הכנסת אורחים מקבלת נשכינה, והאיזונים האלה של קדושה, שעדיף המוסר, לפני הקדושה השלמה היא כבר מתחילה באברהם אבינו ובבאר שבע. כן, זה לא רק לפני, כאילו הקדושה תוך כדי זה אמורה להכיל את המוסר. זה מאוד יפה הרעיון הזה של המוסר. אבל דרך אגב, גם יפה הנושא של ההשוואה של האבן בין דוד ויעקב, שאצל דוד, איפה שהכאוס מתפרץ, אז אתה צריך לזרוק את האבן, אבן הפינה שרשום עליה השם, שיאזן את העולם. איפה שאין את הסכנה של הכאוס. בת שבע, 7 שנים, רחל... בדיוק, איפה שאין את הכאוס, כי יעקב היה אדם שהיה לו אומץ להיות מורכב. אפילו אם זה נגזר עליו, הוא היה מורכב, הוא חיכה. נגיד אפילו רבן, איך יכול להיות שהוא חיכה 7 שנים, כאילו איך חיכה 7 שנים לאישה? זה נשמע פרומו של העתיד לבוא, כי כאילו הוא פותח את הבאר, כולם מאושרים, כולם שותים מים, הוא פוגש את אהובת ליבו, סצנה קולנועית, מנשק אותה, הוא בוכה, היא בוכה, ואז זה נראה לנו כבר זה, פח, 7 שנים הבינו אישה אחרת, עד שהוא יחזור לרגע הזה, זה עוד 14 שנה בכלל, כאילו אומרים לך את הרגע הזה של המפגש, אתה תחזור עליו עוד 14 שנה, לזכור את זה בכלל, כאילו אתה... זה מהסרטים שאתה רואה את הסוף ואז הסרט מתחיל. קודם כל זה סרט עתידני. כמו טיטניק. הוא חיכה 7 שנים ללאה ורחל ביחד, כי בעצם למעשה, אחרי שהוא התלונן שהוא קיבל את לאה, הוא קיבל את רחל, הוא עבד עוד 7 שנים בגינה. אבל הוא התחתן איתה כבר... אבל הרגע המופלא שבו הם מאוחדים, כי בכל מעשה אוויר... זה הלך לו, ברור. אבל זה אנחנו צריכים להבין שמה שקרה גם, בעצם, כמובן כל מה שקרה ליעקב, הלכנו כבר בכל הפרשה שעברה על זה שיעקב הוא בעצם הבן של האם, הוא מותנה על ידי האם, ובעצם למעשה הוא הולך בעצם לאחיה, שם משלם לו ומודד לו באותה מטבע. זאת אומרת, כאילו, האכזבה הכי גדולה שהייתה יכולה לקרות ליצחק, כשהוא יצחק מגלה שהוא ברך את עשיו, היא האכזבה של יעקב כשהוא מתעורר ואומר שזאת לאה ולא רחל. כלומר, עשו לו החלפה בדיוק, זה נורא בסיסי, כאילו. עמידה כנגד מידה? מה לגמרי? כמו שהוא מחליף את עצמו, אז מחליפים לו, וזו ממש החלפה הכי מכאיבה, החלפה בגוף, החלפה הכי מכאיבה שיכולה להיות, הפרת ברית. שם הפרת ברית אב בן, כאן הפרת ברית נישואין. לפחות לפי מה שהוא מצפה. בסוף הוא נשאר איתה? אבל בכל אופן הוא אדם מעוקב, והצעקה שלו שהוא אדם מעוקב, על כל הגזל והעושק שנעשה לו יוצא. הוא אומר, זה לי 20 שנה עבדתיך. כאילו, יש איזה כאב, מה? חוקים ליבי. איך משכורתי 10 מועדים, החלפה של אם היום אחר נכרוע. נכון, והכל זה החלפות. כל הסיפור של יעקב זה החלפות, מהתחלה ועד הסוף. כולל גם כן עם מה שהוא, תרגיל שהוא עושה ללבן. גניבה, לגנבת את ליבי, זה שוב חוזר לברכות, ואז שרחל משקרת לו, כמו שהוא שיקר ליצחק. הוא מקלל אותה בטעות, כמו שיצחק ביחד אותו בטעות. ונכבד בזה, והכל, הכל, זה בעצם... הוא מקדיש את שעת האיסורים בצורה מאוד מאוד רצינית בשם שלו. עד כדי כך שנדמה לי שחלק מהמפרשים שאלו מנקודת המבט קבלית, איך יכול להיות שיעקב מזוהה עם מידת האמת. כי כל מה שקרה לו עושה דברים שקשורים לכל מיני תרגילים. כן, מה? כן. דווקא בגלל. שמעתי מתכוונת. שאם יש לנו איזו נקודה באופי או במי שאנחנו שהיא קשה, אז זה המקום שצריך לעבוד עליו, והגיוני להיקשה לו גם הרבה פעמים. אבל שם יש תיקון. זהו עולם, זה עולם התמורות, מה שנקרא. כן, נכון. בין מלך ובית שפט שהתחלפו, זה אמירה לעולם, זה עולם של חילופים. כן, זה עולם של חילופים. ובעצם למעשה גם
זהו, זה בעצם מה שאחר כך... זהו, אז הכי חשוב לי כאן זה המשחקים האלה שאמרתי בין הסולם והבאר, אני כבר מסיימת, אם יש לכם עוד שאלות, אז אתם יכולים לשאול, אבל מאוד מעניין שככה שמסתכלים על זה בראייה כוללת, אז רואים שהסולם זה הליניארי והבאר זה המקור. אז השאלה כאילו, אני חושבת שאם אנחנו רוצים ליישב בתוך המציאות גם קדושה וגם התנהגות שיש בה תבונה או התנהגות ריאל פוליטית, אז בעצם אנחנו צריכים להבין שיש גם סולם וגם באר. לא או סולם או באר. זהו, זה... זה נשמע קצת כמו גשמי ורוחני. שמה? שהסולם זה הרוחני והבאר זה הגשמי. כאילו משהו אפשרי. למרות שכאילו המסורת מהבאר הזאת שאוהבים רוח הקודש, היא מסורת נורא חזקה ביהדות, היא בעצם אחר כך בבסיס של כל הטקסים של הושענא רבה ובית השואבה מקושרים מצד אחד לרעיון שיוצאים מים מהמזבח, שזה מים פוריים, וגם מקושרים לזה. ואחר כך גם כאשר יהיה את המאבק בין היהודים והנוצרים, שכשישו יופיע במקדש, הוא יגיד שאני הבאר, תשאבו ממני, והוא יקה על הבטן שלו כדי להראות שגם ממנו יוצאים מים חיים. שזה מראה לנו גם את המעבר של המוקד של הקדושה מהמקום לבן אדם. ובעצם אנחנו רואים כאן את כל המאבקים האלה. אז בעצם שוב, השאלה היא איך מכוננים מקום שיוצאת ממנו רוח הקודש ושבעצם היא רוח חסד. שרוח חסד זה תחנונים, רוח שיודעת לתנור. יש לי שאלה. למיטב ידיעתי, ואין לי ידיעה רבה... אתה מהזוהר בסוף כבר לא נלמד. חבל. כשהקדוש ברוך הוא הפריד בין מים לשמיים, אז המים התנגדו. נכון. עכשיו, אם אני חושבת על דוד המלך, שיש שם התפרצות היסטרית של המים, זאת אומרת, הם חיכו להתפרץ ולבלוע את העולם מחדש, נכון. אל מול הסיפור עכשיו, שאני לא הייתי בהתחלה, אבל מהסיפור של יעקב עם הבאר, אז הם, או נגידו במזבח, אז המים הופכים להיות פוריים, זאת אומרת איכשהו הם מזוכחים או יוצאים בצורה נכונה להתאמה לעולם, כאילו הם כבר לא, הם לא בהתנגדות, הם ככה נותנים את הטוב שבהם. נכון, לגמרי. אוקיי, אז עכשיו אני מנסה להבין ביחס לחיבור לבאר שבע, לבאר השביעית, איזה תהליך הבאר עוברת או מספר 7 או יעקב מן הסתם עובר, בשביל להגיע למצב שהמים שהם עולים הם מים פוריים. זאת אומרת, 7 עם באר שבע. כן, אבל את התשובה הראשונה שאמרתי ש7 זה 7 המידות, שזה 7 הספירות. כן, כן, אוקיי, התחתונות, כן, כן. כי זה כאילו גם יצירת ההדרגי, זה ההבנה שאי אפשר להביא קדושה עירומה לתוך העולם. קדושה עירומה לתוך העולם היא יכולה לחלות אותו. צריכה לעבור דרך... כי בגלל שקדושה עירומה זה גם קודם כל אדם יכול להבין אותה אחרת. כל אומה יכולה להבין אותה אחרת. וגם אין משמעות לקדושה כאשר היא בעצם, מה הבעיה שלנו ושל המערב היום? זה שכאילו אנחנו מרגישים קצת כאילו שאתיקה ורציונליזציה זה דברים שמעליבים אותנו. מתביישים בזה, זה למפגרים, לא צריך את זה. אז אנחנו צריכים כיום להבין שהאתגר החדש של המציאות הפוסט-מודרנית זה כן למצוא את הדרכים החדשות, הרלוונטיות לנו היום, לשים סוגים חדשים של אתיקה ממצאת, שהיא תמצא את הקדושה העירומה. זה השבע בעיניי. השבע זה היכולת להבין שלא כל דבר שאני רוצה, יכול להיות, יש מיצוע, יש תהליך כלפי דברים. אבל עוד דבר אחד מאוד חשוב, דוד בכל הדבר הזה מייצג את מסורת המלכים, ומעניין שדווקא מסורת המלכים מוציאה את הכאוס, ויעקב הוא מייצג את מסורת האבות, זאת אומרת, אני ממשיכה גם את מה שנאמר פה וגם מה ששמעון אמר. זאת אומרת, יוצא לנו שדווקא המסורת של המלכים, שזה גם... חסדי אבות. מה? ויעקב נשען על האבות, הוא נשען על אברהם, נשען על יצחק, בגלל זה יש 7 בארות. והוא נשען גם על הבאר האחרונה שתהיה, ואז זה גם יוצר את המיתון. אוקיי, אז הוא נמצא במקום של 7? יעקב, לפי המסורת, כן. אז בזכות... כלומר, אנחנו צריכים לזכור שתמיד יש לנו עדיין משהו ללמוד ממסורת האבות ומספר בראשית. עם כל הכבוד שהתקדמנו למקום של המלוכה, של ספר מלכים או של המלוכה הציונית. כל דבר עדיין יש לנו מה ללמוד ממסורת האבות. אוקיי, אז מה זה אומר עלינו פה בבאר שבע? מה זה אומר עלינו? זה אומר את השמחה של הפריפריה. הפריפריה יש... השמחה של מספר 7. שהוא עשה את זה פה. מה? שהוא עשה את זה פה, שהוא הצליח להוליד נגיד ככה מים פוריים פה
פה בבאר שבע, אי אפשר לבטל את זה, למרות שאתם ככה כאילו מצטנעים, אבל... למה? דווקא הרגשתי שנורא הדגשתי השבת בבאר שבע, מעל ומעבר לכל מידה. תמיד שהייתי מלמדת את השיעור על הבאר ועל באר שבע, אף פעם לא הרשיתי לעצמי לדרוש כל כך הרבה. אבל הפעם אמרתי, לאור מאורעות הר הבית, בוא ניתן לבאר שבע לתת קצת להוביל. מרבי נחמן רציתי לדבר על תורה נ"ח. מה? הוא בדיוק מראה איתה בזוהר בראשית, זה גם הזוהר שרציתי שנלמד, אבל תלת נפקין מחד חד בתלת קיימא, כלומר, יש בזוהר ששלושה יוצאים מאחד, אחד קיים על שלושה, ואחד נמצא בין שניים. כלומר, בעצם, בדיוק הרעיון שאמרנו, מיזוג של חסד ודין. היינו כי באר ענן ומן, כלומר, הוא אומר שכל דבר שכלול משלושה, יש לו בעצם משמעות, הוא מחזיק מעמד. במקרה של משה זה הבאר והענן והמן, אחרי כן הוא אומר אברהם, זה הכי יפה. משה הייתה נשמתו כלולה משלושת אבות, והיה לו כוח להמשיך את שלושת ההשפעות. באר מים חיים זה בחינת אברהם. מי החסד, ואברהם התחיל לחפור בארות. ענן זה בחינת יצחק, כי הוא היה כולו דין, בחינת חושך ענן וערפל. והמן זה יעקב, שידע איך לראות את עמו. ולכן בעצם הקיום המשיחי שיחזיק את המציאות של עם ישראל יהיה כלול בשלושתם, וזהו אחד הקיים בשלושה. שזה מאוד יפה, זה המיזוג של חסד רחמים ודין. יפה, אז כאילו משה הוא ההמשך שלהם והוא איזה מיזוג של שלושתם יחד. זה לפי התפיסה שמשה מגלם גם את המשיח לעתיד לבוא. ואז גם אצל משה יש קטע של באר. כן. יפה, כאילו עושים את הסיפור כדי שיהיה המשך למסורת עם באר, ואז... אני חושבת שאולי גם הבאר כאן הוא, אתה יודע, אני חושבת שגם הבאר כאן הוא גם מנהיגות לאוקיינוס, כי אוקיינוס זה משהו שאי אפשר למשמע אותו. ואולי נגיד, כאילו, המסורת של הפולחן הכהני, בוא נגיד, הקדושה העירומה יותר, היא כאילו הולכת למקום שבעצם דווקא האוקיינוס הוא זה שנפתח בה, ושם גם הסכנה. זה דווקא בגלל היצר לפולחן. וההתגלות, כאילו יש כאן את המשהו היותר מעודן שקורית במסורת הנביאים, קוראת לקדושה שממזגת ערכים ופולחן ביחד, התגלות. רציתי לדבר על העין שבוע שעבר, על התלת גבלין דהיינה. שלושה אבות נמצאים בעצם בעין של הבאר. נכון. נכון? כן, אז זה גם מתחבר לפה, שזה עוד פעם חסד רחמים ודין. אבל השלושה נמצאים פה מלא, כאילו היה אפשר לעשות פה רק דרשה על שלושה. רבנו בחי בכלל אומר שזה ממש קשור, זה דווקא נורא מעניין, כי היכל השם, היכל השם, היכל השם ימה, שמביאים את זה, זה פסוק ביקורתי של הנביאים. הם אומרים, אל תשמעו. זה פסוק מאוד מאוד ביקורתי. אחד הפסוקים הכי ביקורתיים בירמיהו, הוא אומר, אתם לא יכולים להישען סתם על בית המקדש, אל תסמכו, לא לסמוך על זה. אז כאן אומרים, לא, זה מראה לנו שהייחוד של בית המקדש השלישי זה היכל השם ימה. מה זה היכל השם ימה? שהבני האדם עצמם יהיו קדושים כמו היכל. רק אז אתה יכול להתחיל לדבר על מקדש באבן. המילה סולם מופיעה עוד פעם איפשהו, זו מילה כזאת חשובה והיא כזאת נדירה, זה לא כמו באר שכאילו, זה יותר באר, סולם. נכון, כי מה, היא לא מופיעה. איך כאילו בכלל הבינו מה זה? סולם רוצה רצון שמגיע שמיים. מה זה סולם? זהו, אבל מה זה סולם בכלל? אפשר לבדוק את זה. סלם אפשר לבדוק את זה. הזמן אין לסולם. אבל זה נכון, מה ששמעון אמר מקודם זה לגמרי נכון. מבחינת המקורות של המקרא, סולם הוא ההקבלה של מגדל בבל, בלי ספק לגמרי. גם אפילו, זה בדיוק ההקבלה הניגודית. כמו שהמגדל בבל הוא סמל שלילי, של היבריס כזה, של יצריות, שרוצה לפרוץ לשמיים בצורה שלילית, הסולם זה הסמל חיובי. פתוח. אחרי כן הסולם הוא מקבל הרבה סמלים. פה למשל יש רבנו בכלל אומר שהיה לו 71 מעלות. יש כאלה שאומרים, אחר כך יותר מאוחר בקבלה, אומרים שהסולם היו לו 72 מעלות, ואז בעצם על ידי זה מחברים את הסולם לשם בן עין בית. ואז ברגע שאתה כותב את זה, והיות ולפי המסורות וגם כל מיני, וגם סבא שלי וכולי, כותבים את הסולם, גם את הסולם בצורת מעגל, כן, כי זה בעצם כאילו... כמו סולמות חירום כאלה. עושים את השם בן עין בית, וכותבים את השם בן עין בית, ואז כאילו אתה מקבל מעגל, כשכל שם בן עין בית כתוב לך ככה בטבלאות ויוצר מעגל, מה נוצר על ידי זה? קישור בין הסולם והבאר. כי הסולם, שהוא משהו לינארי, הופך להיות עיגול. וזה כמובן, זה גם סמל של שלמות. זה סולמות כאלה עד היום, שאתה בפנים. כן. שהם עגולים, סולמות חירום כאלה, ואתה בפנים.
בוא רק נקווה שזה לא איזה מקום כזה שהוגה רץ עליו במלכודת בלי סוף, כי ככה לפעמים נראית ההיסטוריה האנושית. זה יוצא כזה אקסיס מונדי כמו של הטורנדו, כאילו חלול, חלול מבפנים כאילו. כמו ספירלה כזאת. עמוד אש. כן, כמו שאין הסערה. לגבי הספירלה זה לגמרי מתאים, כי הספירלה זה בעצם הדימוי של ההתפתחות האנושית. כן. אתה בודק לנו את זה. אתה בודק לנו את הספירלה היא גם תמיד מכילה בתוכה את העובדה שאתה עולה, אבל לפעמים תוך כדי שהספירלה עולה, אז כאילו זה שבא לעלות כאילו יורד טיפה, אז אתה כאילו עולה ויורד, עולה, כאילו, ויש כאן את היכולת להכיל את זה, שתמיד לפני הישג חדש, אתה כאילו מפסיד משהו, מוריד רגע את הראש, אז אתה עולה. אז כאילו זה הספירלה, אתה לא כאילו עולה ככה, כמו קו, כמו סופון. לא חשוב. הנה תראה, תוכי אומר לכם להתראות. לאן הגענו שהתוכי אומר להתראות?